בכל זאת אנחנו מסתכלים על המצב העכשווי של הרבה אומנים שיוצרים מחוץ לסטודיו, אפשר לקרוא לזה אומנים פרויקטליים, זאת אומרת יוצרים פרויקטים. עכשיו מה שמאפשר את היצירה הזאת זה באמת איזושהי תשתית שמאכלסת אומנים לתקופות קצרות, אם זה תוכניות רזידנסי שפרחו פה בארץ, בעולם וגם בארץ בשנים האחרונות. אני יכולה להזכיר את המשכן האומנים בהרצליה, למרות שיש שם איזה משהו לא ברור לאחרונה שמועות, שמעתי שבכלל העוצר הוא לא עוצר, הוא בא מתחום ספרות, משהו, שינו משהו שם, אבל בכל זאת יש איזה קול קורא תלוי באוויר לאומנים שיגישו למשכן האומנות בהרצליה, יש את ארטפורט שהרבה מאיתנו מכירים, וירון היום כתב על זה, וידבר על זה תכף. רדליין בבאר שבע, ותוכנית שאני מריצה בערד, שנקרא אמנות אדריכלות ערד. רזידנסי, הכוונה היא שירות אומנים לתקופות קצרות, ליצירה בדרך כלל על פי, על פי פרויקט. זאת אומרת, אני באה ואני מציע פרויקט, אני צריך שבועיים לשבת בחלל סגור, לכתוב איזושהי הצעה או להתעסק במשהו, או באמת אולי בכתיבה ביקורתית או כתיבה בכלל, או ביצירה של פרויקט אומנות. ולשם זה גם יש לנו חללים כמו הפאבלה בחולון, שאני, מי שרוצה לייצר אובייקט או דבר, כן, אובייקט יכול להגיע לשם עם תוכנית ועובדים איתו עם כל מיני מכשור. ואתמול הייתי לראשונה במקום שנקרא מיינד ספייס, מישהו מכיר? ברוטשילד? מיינד ספייס? מיינד ספייס זה מין hub כזה, מין מקום סופר מעוצב ברוטשילד 40 ומשהו מעל מקס ברנר. יושבים אנשים, זה כמו מין חלל משותף של עבודה, יש שם אינטרנט חופשי ו... סליחה? לא, ממש לא של עירייה, של גוף פרטי. אדם משלם 1,600 שקל בשביל לקבל שולחן, כן, ויירלס, וגישה למכונת קפה ובירות חינם, בירות. וכמובן יש את שלל בתי קפה בעיר, אז אנחנו מדברים. כן, זה יותר לכיוון הייטק, אבל אני מכירה למשל אומנית שעושה שם פרויקט, כי זה מתאים לה, היא צריכה מקום, צריכה יותר משרד מסטודיו. זה הרבה, זה מאוד יקר. בנושא הזה, בוריס גרויס כתב חיבור מאוד יפה בעיניי, שנקרא The Loneliness of the Project, ואני תרגמתי איזשהו קטע קצר, אז אני אקריא לכם. בימינו אנו, בין אם אנחנו עוסקים בתחום הכלכלי, הפוליטי או התרבותי, מוטל עלינו לנסח הצעה לפרויקט באופן כזה שיקבל תמיכה ממוסדות הציבור. ואם הפרויקט הראשוני נדחה, עובר שינויים כדי לשפר את סיכויים להתקבל. אם הפרויקט המתוקן נפסל, לא נותר לנו אלא להציע פרויקט אחר לגמרי. באופן הזה, כל אזרחי העולם עסוקים בשיפור, שינוי, דיסקוס וביטול פרויקטים עד ללא סוף. הצעות נכתבות, תקציבים מחושבים בדקדקנות, קולות קוראים מפורסמים, נמנות ועדות והחלטות מפורסמות. חלקנו הגדול מבלים זמן רב בקריאתם של הצעות, הערכות ותקציבים. רוב הפרויקטים אינם יוצאים לפועל. כל שדרוש הוא בוחן אחד או אחר, אשר יחליט שהפרויקט אינו מבטיח, קשה לתקצוב, או פשוט אינו מעניין מספיק. וכל העבודה שהושקעה בתוכנית הפרויקט יורד לטמיון. בעצם בוריס גרויס מדבר על זה שאנחנו באמת, הרבה מאיתנו מסתובבים עם איזה פרויקט ככה בכיס, שולחים אותו, אם זה רזידנסיז, אם זה קולות קוראים של כל מיני קרנות שתומכות בפרויקטים כאלה, אבל מה שזה דורש מאיתנו זה באמת לדבר באיזשהו אפיל מוסדי, זאת אומרת השפה המוסדית מדוברת על ידי האומנים שמגישים הרבה פעמים בצורה לא רצויה, כן? כאילו אימוץ של שפה בשביל למצוא חן ובשביל לעשות פיץ' נכון לפרויקט. דבר נוסף שקורה לאחרונה הרבה יותר מאי פעם, זה שגם
ממש השבוע קיבלתי קול קורא של רובע 9, מישהו קיבל את זה? וגם שם דורשים מאמן עבודה עם הקהילה. בכלל לא ברור בכלל מה זה המקום הזה, זה שדרוש מאמן שמציע, שמעוניין בסטודיו חינם או מסובסד ביד אליהו נדמה לי. זהו, זה דבר, המקום השני שמבקש באופן מאוד בולט זה ארטפורט, שארטפורט באמת, תכף ירון ידבר על ארטפורט, אבל ארטפורט זה ברור שמי שמגיש בקשה לסטודיו מעוניין באמת להשתמש בסטודיו הזה למטרות אישיות, כן, לקדם את האומנות שלו. זאת אומרת, המיקום של זה בבזק, בדרום העיר, לא כל כך עקרוני. אולי ברובע 9 זה קצת יותר, זה שזה יד אליהו, ויש איזה מין, גם השם רובע 9 מכוון למיקום של זה. ובארטפורט יש משהו באמת הרבה פחות סייט ספציפיק, אבל בכל זאת מבקשים מאמן להציע פרויקט שהוא קהילתי, או חלק מהפרויקט. אוקיי, אז זהו, אז בואו נפתח דיון. משה, תתחילי. אז מה השאלה? איפה את רואה, נגיד, את הבעייתיות, או נגיד, אוקיי, אני אתפור לך שאלה לך ספציפית. ברפור גם יושב בתוך ירושלים, בתוך נחלאות, בתוך שכונה, אוקיי? אתם פועלים שם כמה שנים? שנה עשירית. עשירית, כל הכבוד. כמעט נסגרתם השנה, היה זה רגע... אנחנו נסגרנו השנה, סגרו אותנו, אנחנו מקווים עכשיו עוד שבועיים לחזור לפעילות. אני מקווה, יש עוד כמה מעגלי גיהנום לעבור כדי שזה יקרה, אבל אנחנו מתקדמים. אז אולי תספרי בקצרה, כי אני חושבת שזה מאוד חשוב, המקרה של ברבור. אני יכולה להגיד גם בקונטקסט של ברבור, שאנחנו לאורך כל הדרך, ולאורך כל הדרך שילמנו על זה מחיר, אנחנו לא שיתפנו פעולה אף פעם עם שום ניסוח של פרויקטים. ובירושלים זה קורה באופן עונתי. מי שרוצה לשרוד ולהתקיים באופן שוטף, כמו ברבור למשל, אז מאוד קשה לגייס לזה תקציב. וכיוון שכמו שאמרתי, אנחנו באמת לא שיתפנו עם זה פעולה, כי פשוט אנחנו לא אוהבים לכתוב הצעות. זו סיבה מאוד פשוטה. אין בינינו, בקבוצה שלנו, אף אחד שיודע ורוצה ומוכן לעשות את זה. אנחנו לא עושים את זה, והמחיר של זה, זה תקציב. והתקציב שלכם הוא מאיזה גורן, אם לא פרויקטלי? יש כל מיני, יש לנו תקציב ממשרד התרבות לגלריות, יש במשרד התרבות משבצת לגלריות, הגשה שהיא לא מבקשת, זה בעצם צריך לענות על כמה שאלות שם ולכתוב, אני עושה קופי-פייסט כבר 9 שנים של איזשהו כמה משפטים על ברבור שכתבנו ואני עומדת מאחוריהם, והם לא השתנו דרך אגב. יש תקצוב שבא מהעירייה וקרן ירושלים, אבל אנחנו פשוט באופן עקרוני מתקיימים על תקציב נמוך. זה דורש מאיתנו הרבה לוליונות. עוד פעם, התקציב הנמוך הזה הוא הרבה יותר גדול ממה שהיה למשל לדרום, שלא, מסיבות כלשהם, לא החלטתם לא להמשיך. גם ההבדל בין תל אביב לירושלים. כן, זאת אומרת, התקציב הקטן הזה הוא עדיין, להרבה מקומות זה יישמע כמו תקציב יחסית גדול, אבל אנחנו באופן מודע ועקרוני לא מגישים לפרויקטים. זה לגבי ברבור. אבל אני לא רוצה, אני לא רוצה, באופן אישי, גם כאמנית וגם כחלק מקבוצה שמנסה להפעיל חלל כבר 10 שנים, אני לא משתפת עם זה פעולה. אבל זה באמת שאלה של הישרדות, ואנשים בוחרים כל מיני דרכים לשרוד. חשוב להגיד שברבור זה גלריה של אומנים שהקימו קבוצת אומנים בוגרי בצלאל,
אבי סבח משה זוסמן, ינאי סגר, כן, נראה לה בהתחלה. כן. היו כמה מקרים בתל אביב שקמו ולא הצליחו לשרוד, יש כמה גלריות אלפרד וחנינה שכן ממשיכים לעבוד כגלריה מנוהלת על ידי אמנים, בתמיכה מוסדית, עירונית. אבל מה שעולה פה, השאלה, או הסוגיה שאנחנו מדברים עליה, זה באמת אולי פועל יוצא מהרצון הזה של אומנים לקדם את עצמם, או לקחת את הקריירה של עצמם בידיים, לא להיות תלויים בגלריות מסחריות, מוזיאונים, ופשוט לקדם את עצמם, נגיד, שוב, לכתוב איזו הצעה של פרויקט, להגיש את זה לקרן רבינוביץ', לכל מיני קרנות, למפעל הפיס, וזה דורש מאומנים באמת להיות מאוד מנוסחים בצורה, כן, משתמש בשפה המוסדית, אני חוזרת לעניין הזה. בכלל, כל הטרנד הזה של אומנות קהילתית, אומנות חברתית, כמובן צריך להזכיר את המפעל של אומנות בקהילה. יש בטרנד הזה משהו דומה, זה לא אותו דבר, קצת מאספקט של הג'נטריפיקציה. זאת אומרת, עלו על איזושהי ביצת זהב שאמנים, זה המגזר הכי חלש, זה המגזר השלישי, וחברה גם, זאת אומרת, המדינה לא לוקחת, באמת חסר לה את המשאבים באמת לנהל פרויקטים, ועלו על איזשהו מודל שיש value. אמנים מביאים value כמו בג'נטריפיקציה. מאוד חשוב לעשות שם הפרדה, זאת אומרת, הם קצת אנסו ולקחו באמת תפקיד אמיתי של אמנים ואמנות ככלי חברתי, על השיח הישן של האם אפשר, האם ניתן, האם זה חשוב, האם זה אפשרי לאמנות להיות מעורבת ברמה הזאת בנושאים חברתיים. אבל צריך לעשות את ההפרדה הזאת, אז קיימת קיים איזשהו ניצול במובן הזה, אבל צריך להבין שמלאכותי ושצריך להפריד אותו מבאמת תהליכים שאני חושב שהם קיימים מחוץ לאותם פרויקטים. בהקשר הזה אני אומר, צריך, אני רוצה להביא איזושהי הצעה לקשרים הרבה יותר אמיצים לאמנים בתוך החברה, וזה איזשהו איזה מין מטבע או רעיון או איזושהי כפפה שאותם קשרים עם תעשייה, כי הרי הנושא הוא עבודה עם המוסד, עם ממסד, מוסד, מוקדי כוח, וכל הנושא של עבודה עם תעשייה הוא גם איזה מין מייצר איזשהו רטט, זאת אומרת, האם אתה do you sell in, are you servicing, אם אתה עלה תאנה, זאת אומרת, המון המון מונחים, ואני חושב ש גם שם צריך להיפטר מדעות קדומות. זאת אומרת, אם היה אפשר לעשות פרויקט אומנות, אומן בתעשייה, ומה שאני מגלה במעבר שלי, אני התחלתי את הקריירה שלי כקרוב לעשר שנים בהולנד, שזו מדינה מאוד מאוד מערכתית, כן? הכל מסופק על ידי המערכת, לעומת מין כאוס פה בישראל. אז קודם כל, זה לא שיש שם אומנות יותר טובה, או אפילו גם לא דווקא יותר גרועה, אבל זה מצריך איזושהי גמישות שאני חושב שהיא איזושהי מציאות. היום האומן צריך להיות מין יזם, פיראט, יודע את הפרוטוקול של עבודה עם מערכת, מודע, יכול להיות ביקורתי, ואז אתה יכול להגיע לכל מיני מוקדי כוח ולהיות יותר שווה בין שווים. אז גם קהילה, גם תעשייה, זאת אומרת, שתי הקצוות האלה מצריכים איזושהי מודעות, ואני חושב שאפשר לפעול, ואולי ניתן אנשים אחרים לדבר, ואני יכול אולי לתת דוגמאות אחר כך. לא משהו אישי נגד מקום כזה או אחר, כי לא עשיתי מחקר מספיק מעמיק, אבל רק... כן, לא, כתבתי היום לקראת הפגישה הזו משהו שהטריד את ראשי מאז כתבה שגליה כתבה לפני שבוע על גבירול, נפתח ויסגר עוד מעט, ודבר שהכי הטריד אותי בכתבה הייתה התשובות של המפיק, יוצר, שאמר אנחנו קבצנים, מה שנותנים לנו אנחנו ניקח, ועם זה אנחנו, אין לנו עוד ברירות, כלומר, וגם בהקשר של ארטפורט, ששוב פעם לא עשיתי מחקר, ואני לא יודע עכשיו לאן לשים את האצבע המאשימה, אבל כאילו תחושה כללית שיש איזשהו עיבוד של מצפן, כלומר שיש איזשהו
מצב כזה שאומנים לא שמים לב, כלומר עוצמים עין, והם כאילו מה שנותנים להם הם באמת לוקחים, ובעצם זה שנתן את התשובות אותו מפיק או עוצר שהוא גם מקבל לצורך העניין במקרה הספציפי הזה שכר, והאומנים מן הסתם לא מקבלים, אז כלומר הוא נתן את התשובה הזו, ושאלה אם זה באמת בשם האומנים, השאלה אם אומנים אחד מרגישים ככה, שניים מתי בעצם יהיה הרגע שיגידו לא, כלומר, ואז גם כאילו מחשבות שעלו לי בהקשר הזה, זה אותו מצב של רפיסות אזרחית, כלומר, מול השלטונות, ובעצם ההקבלה של שני המקרים האלו אחד לשני. אני אמשיך אותך. אני מודה שבמפגש שלי עם אנשי גבירול, גם עם האומנים, גם עם המקום, גם עם האוצר, אני די הייתי בשוק. ולא יודעת, אולי אם היה לי עוד כמה ימים הייתי עושה כתבה יותר מורחבת, אחרת. אני עדיין קצת בשוק מזה, ומרגישה מאוד זקנה. מרגישה מאוד ילידת 68, שנה, זאת השנה שבה נולדתי, אבל איזה מרחק בין 68 ובין האנשים האלה שפגשתי שם, לא יאומן. באמת מהתודעה הצייתנית, מחוסר המודעות האזרחית, לא ציינתי את זה בכתבה, אבל באמת מדובר באנשים נורא צעירים, חלק מאלה שפגשתי, שהם ממש בוגרי בצלאל והם אומרים תודה, והם מבחינתם ברמה הפרטית צודקים, כי לזכור לבד סטודיו כאנשים בני 24, כאילו שיצאו מבצלאל והם צריכים להתחיל להיות אומנים בעולם הזה, והם מקבלים פתאום לא רק את הסטודיו ב-300 שקל, אלא גם חברותה של אומנים, וגב של העירייה, ועוצר, וגלריה, וקשרים, ומרחב שלדעתם מייצר להם קונטקסט אומנותי, ודוגמאות של אומנים הרבה יותר בכירים מהם, כמו גלעד רטמן, אניסה אשכר, להסתופף. זאת אומרת, זה עולם שלם שהם מקבלים אינסטנט, שנשארתי פעורת פה, כי בכלים הדעתניים והביקורתיים, והמרד הסטודנטים מהם אני, נדמה לי, שאני באה, לא היה לי פתאום מה להגיד להם. אלה אנשים צעירים שרוצים שיהיה להם טוב, הם רוצים להיות מאושרים, והם די רצו שאני אסתום את הפה, אני והמרירות שלי. אבל לא טוב להם. בדיוק. ופה שנייה, עוד משפט, ופה אני רוצה להגיד משהו יותר כללי. אני אתאושש עוד כמה ימים מהמפגש הספציפי הזה, אני מקווה. אבל כל השמות והדוגמאות שאמרת עד עכשיו צריך, לדעתי מאוד לחדד, גם כדי לא לעשות עוול לחלק מהמוסדות, כי נורא קל לצבור נקודות כשזרוקים אריסון, וכולנו, אופ, נהיים מרקסיסטים על אוטומט. ואני חושבת שזאת פעילות בסך הכל ממש יפה. וגם לחשוב שהעולם הגלובלי של האפליקיישן הוא משהו של השנים האחרונות. וגם בשלטון מפאי היה צריך לדעת את השפה ולדעת את המשחק, ולהתאים את האומנות שלך למשטר ולשלטון ולקובעי הטעם וגם לשרה ברייטברג בסטודיו. זאת אומרת, במובן הזה, האמצעים דיגיטליים או אחרים, אותה גברת בשינוי אדרת, הדבר שצריך להיות מחודד פה, הסוגיה האידיאולוגית של האם כאומנים אנחנו גם אזרחים ומשתפים פעולה ופותחים את התחת ובעצם עושים פעולה שמתנגדת לנו, והאם בכל מקרה שקבוצת אומנים מצטרפת ביחד, הם באמת מייצרים שוליים ואלטרנטיבה וסדר יום, או שהם פשוט מקבעים את עצמם, כמו לדעתי במקרה של קבוצות האומנים התל אביביות שהזכרת, מקבעים את עצמם כאומנים שלא הסתדרו. פשוט אומנים סוג ב', ליגה ג' ד', שהם פשוט פחות טובים והם סוחרים חדר ביחד. זאת אומרת, הקונטקסט של כל דבר, כל מקרה לגופו הוא נורא קריטי, והציר הוא השאלה האידיאולוגית. שוב, חוזרים לנושא הקודם, ביחס לדעתנות כלפי שדה האומנות בפרט והשדה הפוליטי בכלל. אני אפילו מוכנה להגיד שהקביעה, קו הגבול יכול להימדד ביחס לכיבוש. אז אני רוצה להמשיך את גליה ולחזור אל גרויס ומה שאמרת בהתחלה, ולומר שבעצם תהליך שתיארת בעולמות של הקולנוע והטלוויזיה הוא ככה מראשיתו, צריך לעשות פרזנטציה על סמך תסריט התחלתי כלשהו,
וככה זה מלכתחילה. עכשיו, אלה, גם הקולנוע, גם הטלוויזיה, תחומים שנולדו כתעשייה. אומנות ב-200-300 שנה האחרונות בידלה את עצמה כאנטי-תעשייתית, כרומנטית, כמופרעת, כבודדת, משהו שלם שיש לו המון המון הצלחות, אבל באמת הוא מנותק במחשבה של תעשייה. ומרגע ש... כיוון שהתעשייה תמיד שם, בין אם באמצעות שלטון מפאי סלש שרה ברייטברג סמל, ובין באמצעות שלטון אאוטפוסט סלש גבירול סלש גלריה אלפרד וואטאבר, זה מוכחש. זאת אומרת, העניין הזה של התעשייה כל הזמן מוכחש. ברגע שזה מוכחש, אנחנו נוצרת איזה מין תהליך כזה של עבודה שהיא מתכחשת לאידיאולוגיה של עצמה, שהיא לא מודעת לעצמה. לפעמים היא מודעת, אבל היא שמה את זה בצד כי זה כאילו לא קשור. אני חושב אולי עדיף לקבל את זה שבאמת אנחנו בכל מקרה עובדים בתוך איזושהי תעשייה. ובתוך התעשייה הזאת אפשר להצליח, אפשר לא להצליח, אפשר לעשות סדרות זבלה, אפשר לעשות הסמויה וברייקינג בד. זאת אומרת, הן שתי יצירות מופת בתוך עולם מאוד נוקשה של כללים שבראשו עומדים מפיקים עם יד על, על הכפתור של, של הבנק הרי. אז זאת אומרת, צריך, אני חושב, בראש ובראשונה, קודם כל, לפתוח את העניין הזה. ולפתוח אותו זה אומר גם באופן אומנותי, לא רק לדעת, טוב, אני מצייר עכשיו ואני יודע שהקבלן הזה הולך להרוס את העניין, ואחרי שקיבלתי... עוד לא דיברנו על האספן, בערב עוד... הלילה עוד צעיר. הכחשת התעשייתיות של התחום, מתוך איזושהי יומרה רומנטית של האמן הבודד המשוגע בסטודיו מול הבד, פוגעת בסופו של דבר, חותרת תחת האומן, תחת האומנות, תחת היכולת של האומנות להיות רלוונטית ולפעול בצורה באמת מקורית במסגרת כללים שהיא גם מגיבה להם ומותחת אותם. נראה לי שיש פה כמובן אחריות נוספת, וזה כן, זה לא שמסגרות, נגיד, אריסון זה אריסון ואין מה לעשות, זה מה שאריסון יכולים. כאילו, אני חושבת שלכל מוסד שמתיימר לעשות משהו טוב בשביל אמנים, כדאי לשאול גם מה אמנים צריכים או רוצים, ומי בכלל צריך את הדבר הזה, מי מישהו צריך אותו, ולאיזה שימוש, ומה קורה עם האנשים שנמצאים שם גם ככה, ועם אלה שמפינים אותם עליהם, אם יש כאלה אנשים וכו'. ואני לא חושבת שהאחריות פה, הלוואי שיותר אומנים היו אומרים לא על הדברים האלה, אבל אני לא רוצה באמת בשם עצם קיום התעשייה, גם התעשייה יכולה להתחיל, כי הוא יכול להיות גם HBO, כאילו יכול להיות גם מקומות שכן יכולים לייצר תנאים, נגיד שהם יותר באמת קשורים למציאות של יצירה מאשר לזה. בסוף מי שמחליט זה גופים מממנים. לא, אז... והשאלה אם הם מספיק מודעים או מספיק פתוחים או מספיק מוכנים לתהליך הזה של הטיוס של האומנות. זאת אומרת, בסופו של דבר את הפרויקטים האלה מגישים לקרן רבינוביץ' או למפעל הפיס, השאלה מי יושב שם ומי מבין. קרן רבינוביץ' חייבת לתת פרס למישהו בסוף. הקרנות חייבות לתת פרס למישהו בסוף. אני גם לא חושבת שזה אומנים חייבים ישר לסרב. אני חושבת שהם יכולים לעשות תנאים כמו בכל מסע ומתן. והיה יותר קל בשנים עברו לעשות תנאים מול סוגיית הלאום, תנאים מול המדינה, כי היה לנו גוף ידע תיאורטי אדיר, עדיין יש לנו, על מה זה מדינת הלאום ונזקיה. על ההון אנחנו פחות יודעים. יש לנו פחות גב, ואנחנו גם מופרטים כמובן, אבל בסופו של דבר גבירול, אם אומרים להם מצטערים, אנחנו מאוד שמחים על היוזמה, אבל בלי תקציב שוטף מטעם העירייה, היא בעצם משמשת כגורם מתווך ומסנן, כקבלנית של חברת הנדל"ן. לשנה זה לא מספיק לאומנים בכלל להשיג שולחנות וכיסאות לסטודיו. אגף האומנויות לא היה רוצה להיכשל, והוא היה מותח קצת את הקבלן לעשות את זה לשנה וחצי או לשנתיים. כל אמן הרי מפחד, לא רק אומן אגב, זה קורה לכולנו כל יום, גם במקומות עבודה, בכל החיים. אם אני אסרב, אני פשוט אשמט. זה כל מה שיקרה, השיטה תדרוס אותי ותמשיך. לא, צריך פשוט לעשות מסע ומתן יותר טוב. פה חוזרים באמת לשאלות, עוד משפט, עקרוניות ותיאורטיות מאוד גדולות. כשקרן אריסון אומרת חברתי, לא צריך להגיד לה לא, פשוט צריך להרחיב את התפיסה של מהו חברתי. כשהעירייה או whatever אומרים קהילתי, fuck it, גם אני קהילה. כרגע אני קהילת מיעוט הכי נידחת במדינת ישראל,
אבל כשהם אומרים קהילה, הם הרי תמיד חושבים על, אפילו לא על נרקומנים וזונות, על, על אוטיסטים חמודים, כן? צריך להרחיב את מושגי הקהילה, זו תפיסה ביקורתית, זו ההשתתפות שהדס מדברת עליה, נדמה לי. אני באמת רוצה לתמוך במה שגלי אומרת, כי באמת מתוך ההיסטוריה, אני יודעת, קצרה או ארוכה של בורבור, גם אני יכולה להביא שתי דוגמאות מהעתיד, מהעבר הרחוק ומההווה היותר, מעכשיו, של באמת סוג של עמדה מול מערכת, וזה לא עמדה בהכרח, כמו שאת אומרת, או מלחמה, אלא פשוט מאוד היה לנו ברור מהם העקרונות שלנו, ואנחנו הצגנו את העקרונות האלו, והעקרונות התקבלו. אני רק יכולה להביא דוגמה שבהתחלה, ממש לפני 9 שנים, כשברבור אחרי שנה של עבדנו בהתנדבות ללא תקציב, והציעו לנו איזושהי תרומה, ומיד ביקשו לעשות הצעה תקציבית, פירוט תקציבי, להגיד מה היו התפקידים של מי, ואנחנו ישבנו בינינו ואמרנו שזה לא מתאים לנו פתאום שמישהו יהיה מנהל ומישהו יוצר ומישהו, ואמרנו שאנחנו מאוד מודים על ההצעה הזאת, אבל התנאי שלנו לקבל את התרומה זה שאנחנו נשארים קבוצה לא היררכית ויהיו לנו עוד כמה תנאים, והתנאים האלו התקבלו. באמת, והדוגמה השנייה, באמת, זה היה לפני 9 שנים, אפשר להגיד שאולי נגיד הזמנים השתנו, והדוגמה השנייה היא עכשיו, בכל הסיפור שאנחנו חווים עכשיו, ובאמת שסגרו את הגלריה ומציעים לנו כל מיני הצעות, וחלקן מאוד אטרקטיביות, לשנות מקום ובאמת לקבל כל מיני הטבות שבאות עם זה, ויש לנו גם, אנחנו כל הזמן חוזרים על העמדה המאוד מאוד עקרונית שברורה לנו קודם כל, שאנחנו בכלל לא מסכימים להיכנס לשום עניין של משא ומתן מתוך העמדה שזה לא הגיוני מבחינתנו לסגור מקום תרבות בגלל שיש צרכים אחרים. אולי אם היה שאלה אם לפתור גן ילדים או לפתור גלריה, אז גם אנחנו היינו אומרים צריך גן ילדים, אולי זה יותר חשוב. אבל העמדה שלנו מאוד ברורה, במקום, זה פשוט שאלה לא, בקשה לא לגיטימית. במקום הזה אנחנו בכלל לא נכנסים, לא הולכים לראות מקומות חדשים, לא שוקלים שום דבר, האם זה משתלם לנו או לא משתלם לנו, כי העמדה היא עקרונית. אז ואני חושבת, זה באמת, ברגע שדברים ברורים ואנחנו עומדים די חזק, אז המערכת עובדת איתנו, זאת אומרת, אין לה ברירה, אנחנו גם חשובים שם. אני פשוט רוצה להציע סט אחר בכלל של כלים, לארגז הכלים של האמן, ואני חושב שאני מאוד מתחבר למה שגליה הזכירה, שאת מדינת הלאום אנחנו כאילו מבינים, ובין אם זה פרויקט כמו של תנועה ציבורית שלוקחת סמלים של טקסים של לאום, או להקים תנועה כמו שיעל ברטנה עושה, אני חושב אמן כמחבל, כמישהו שאינפילטרייטס, ממש חודר לתוך מנגנוני כוח ותעשייה, זה דבר שאני מול אמנים שאני שתף איתם פעולה או סטודנטים מתחיל לשכלל את השיח, את הפרוטוקול. ואומן שנמצא בתוך מעבדת מחקר, מגיע למשרדים, יודע שפה שיכול להכניס אותו להיות יותר שווה ערך בתוך, יכול להיות מסעי ומתן שגליה מזכירה. ואני חושב ש... זה סט אחר, זה מיינדסט אחר, לעבוד על פרויקט, לדעת איך לבנות תקציב, איך להפיק אותו, כמו בתערוכה שעצרתי במאי, הנושא של לגייס את הכסף הפך להיות עבודת אומנות של אחת האומניות של שירל הורוביץ, ופגשנו את האספן, את ההייטקיסט שיש לו את כל קומה 26 באזריאלי, בן אדם שיש מונפק בנסדק עם מפעל ביוטכנולוגי שקוצר שיליות, והאמנית שהזמינה אותם הביתה לשכונה שפירה. אבל כל הפרוטוקול של לדבר, להגיע אליהם, לקחת מהם חומרים, חומרי גלם, לייצר איתם שיח, ואפילו לבוא איזה עמדת כוח לבשל להם, בכלל מציע עמדת כוח אחרת לגמרי, וזה מה שאני חושב שצריך להעצים את האמנים היום ולהביא את התפיסה כזאת שהיא באמת בסופו של דבר אתה מרגיש שהכוח שלך, המטבע שאיתו אתה עובד, הוא לא באמת אותו מגזר חלש,
היכולת שלך באמת לחדור לתוך מנגנונים היא הרבה יותר משוכללת. אני חושבת שאומנים צעירים כיום לעומת אומנים מפעם, הם בגיל מאוד צעיר מודעים להצלחות בעולם הגדול, להצלחות פנומנליות, נוסח דמיין הרסט, יש להם מודלים הרבה יותר גדולים מהמודלים שלי היו כשלמדתי אומנות, ומקסימום ההצלחה שידעתי לדמיין היה מאוד מדוד. מול עולם הרבה יותר גדול ופתוח הם עובדים, אבל אין להם במדינת ישראל, אין להם אפס קצהו של נקודת התחלה, וזה עיקר המתח שלהם ועיקר הבעיה. ואני באמת, אני לא חושבת שהדרך שלהם לפענח את דרכם היא בדרך של התנגדות. הם פשוט כואבים וכועסים את זה שהם בפרובינציה ענייה, שנאבקת על אחוז אחד תקציב לתרבות, עם עיריות גרועות, עם מעט מאוד אספנים ובעלי הון, שגם המעט שיש, יש להם טעם שומרני ורע, כאילו, והם ברוכים מכאן, ובצדק מבחינתם. וכל מי שאמון על השיח, או מנסה להיות אמון, המרקסיסטי, ביקורתי וכולי, די נכשל בלהשיג עבורם פלטפורמות ותנאים מספיק טובים להצלחה. הם פשוט לא רוצים את דרך המרד וההתנגדות, כי אין שם שום אופק עבורם, והם ממשיכים לקטוש אותם כאילו הם טיפשים וצייתנים. כי הם קצת טיפשים וקצת צייתנים, אבל בכל זאת לא מגיע להם. רק אני אגיד שהרבה פעמים בסיטואציות שאני הייתי נוכחת בהן, גם בארץ וגם בארצות הברית, דווקא האומנים שכאילו לא ידעו להתנסח והתנסחו באופן שהוא כאילו חריג, נתפסו כיותר אותנטיים וככאלה שאפשר יותר בקלות להאמין להם. אז נראה לי שאנחנו כבר כל כך מתקדמים בתוך הסיטואציה הזאת, שאנחנו כבר שם כמעט, זאת אומרת, רק מהצד השני של הדברים. אני רק ביחס למה שדניאל אמר, יש לזה הסתייגות קטנה בעניין הזה, איך אנחנו באמת חודרים, לא יודע, תחת מערכת או לתוך המערכת, כי אני חושבת שצריך מאוד לבחון ולהבדיל, כי יש עבודות ביקורתיות שהן ביקורתיות כנושא, ויש מהלכים ביקורתיים שהם, שהביקורתיות היא עצם העמדה המסוימת, וזה יכול להיות תערוכה שאו לא יודעת, או פעולה שהיא בכלל לא מתעסקת בכתמה, כנושא, באיזשהו תוכן נקרא לו, לא מתעסק בפוליטיקה, אוקיי? זה לא מתעסק בשאלות כי נושא השאלות של שלטון וכוח, אבל עצם הפעולה, עצם העמידה מול המערכת, היא זאת שחותרת תחת המערכת. אז השאלות, ואני חושבת שהרבה מהאומנות ביקורתית, אני אישית לא קונה את זה כאומנות ביקורתית, והרבה תערוכות שהן עוברות תחת כותרות ביקורתיות, בעיניי הן משתפות פעולה עם אותו בדיוק מנגנון, שהם בעצמם על בכותרת יוצאים נגדם. אז צריך לבחון את זה במנגנון, לא על בטקסט. פה אני חושב שיש אחריות שלנו, וזה קודם כל אולי גליה ואני, אבל אני חושב שגם שלנו כקהילה, גם לייצר היסטוריוגרפיה של הפעולות הללו בדיוק, משום ש... אני אתן כדוגמה, בקיץ יצא לי לשבת קצת עם אומנות שנות ה-90 בישראל, שאומנות שאני התחלתי ללמוד בבצלאל ב-2001, אז אלה היו הכוכבים שהסתכלנו עליהם, הצעירים, וגם האמנות שמה שאנחנו זוכרים ממנה, אני חושב, זה בעיקר את באמת הכוכבים, את יהודית ספורטס, גלית לנדאו, אבנר בנגל או אדמה רומי. כשקצת בחנתי לעומק, הלכתי לחומרים היסטוריים לגיליונות ישנים של סטודיו וכיוצא בזה, ראיתי את המהלכים החתרניים מאוד, אף אחד לא זוכר. דני זקאי, עוד דוגמאות, ארנון בן דוד, זוכרים? זוכרים? הוא נמצא באיזושהי תערוכה שסוקרת את האומנות הישראלית, הוא נמצא בקטלוגים שמציגים את ההיסטוריה של האומנות הישראלית, או איפה הוא נמצא? אני חושב שפה דווקא לנו יש מקום ואחריות גם לאתר את המצבים האלה שמה שדיברה עליהם, שאני מסכים איתם, וגם ליצור להם היסטוריוגרפיה, ליצור להם נראות. הדברים החזקים, חזקים בכל מקרה. את העבודה של יהודית ספורטס אפשר יהיה למכור למי שצריך, איך שצריך, מתי שצריך, וזה יוצג בכל המוזיאונים שצריך ובקטלוגים שצריך. אני חושבת שמי שנתון היום בצוות בלתי אפשרית זה האוצרים,
ולצורך השיחה אני לא אעמוד על הניואנס בין עוצר מוזיאלי מוסדי ועוצר עצמאי, אני חושבת שההבדל באמת נהיה ניואנס. אני חושבת שלאומן, בגלל האתוס ההיסטורי של דמותו, עדיין יש כיום איזושהי עמדה פריבילגית של חירות דיבור וחירות ביטוי הרבה יותר מאשר לעוצר, שהוא באמת נתון לפרנסה שלו, ליכולת הגד שלו בתרבות. הוא חייב שאיזושהי מועצה תאשר את האפליקיישן שלו, והוא באמת האדם הכי מסורס כיום בשדה האומנות. ובעצם את כל הדיון היינו צריכים לנהל, אם היינו רוצים להיות פוליטיים ואנשים שמדברים ביניהם בכנות, לא על האומן, אלא על העוצר. כשאנחנו מדברים על הדוגמה של גבירול, משטאפים, או בעצם כל הדבר הזה היה צריך להיות על דמות העוצר, מי ש... ומה הסיכויים היום של עוצר להגיש ולהתקבל עם תערוכה ביקורתית או פוליטית? יש היום משחק כפול בכל הסדרות. העוצר מגיש הצעה אנמית ומקווה שהוא ימצא עבור ההצעה האנמית אומנים מספיק פוליטיים וביקורתיים כדי שזה לא יצא לו חלטורה. זאת אומרת, גם האומנים הביקורתיים יותר או הפוליטיים בעצם משמשים על עת העינה מקצועי עבורו בזכות העמדה העדיין איכשהו פריבילגית של חופש הביטוי האומנותי, שגם זה תלוי באיזה עירייה ומי יושב במועצה כרגע, לא תמיד גם זה עובד. אבל לעוצר אין סיכוי להתקבל עם הצעה שנשמעת קצת ביקורתית ולא חברתית במובן האריסוני פתח תקווי המוחלט. כל הדברים שנאמרו פה היו ממש שחורים, כלומר, ספט של הדור הצעיר, העוצרים מחופשים, אז בעצם מחשבה... זה יהיה באופטימיות. לא בדיוק אופטימיות, אבל... כן, הכי לא אופטימי בעצם, אבל לנסות כן להיות אופטימי ולחשוב על כאילו גם מה שדיברה על ברבור, בעצם על חוסר הקנייה מול עיריית תל אביב או כל מי שמנסה, עיריית ירושלים, מי שמנסה לכופף את ידיהם, כי זה בעצם אותה גברת בשינוי אדרת, אותם אלה שמנסים לכופף את ידיכם, ובעצם האנשים במוזיאון חיפה או במוזיאון פתח תקווה, זה בעצם עוד תמיד יהיו אותם אנשים. הדבר המדהים שאני, זה לא אנשים, אנשים כולם מצוינים, זה בנאליות של הרוע. איכשהו זה יוצא באמת המצב האבסורד הזה, שבמפגש כולם בידינו, ברמה של כל אחד, אין רעים בסיפור הזה. אבל הסיפור יוצא לא טוב, וזו שאלה בעיניי מאוד מעניינת לשאול באמת מה קורה כאן. התשובה שלי כרגע, לצורך העניין... באמת, זה לא אישי חד משמעית. היא שאחרי כל הדיון העקרוני, אנחנו גם אנשים מוגבלים בתחומי הידע שלנו, בעדפות שלנו, אנחנו גם מקיימים המון העדפות סתם, גם את. בוודאי. לא, השאלה שלי, אני אולי באמת אחדד את זה. השאלה היא, איך באמת כשמסתכלים על פעולה כזאת או אחרת של אומן או עוצר, נגיד, את אמרת שיש הצעות של עוצרים שהם, איך קראת להם, שהם מחופשות, מסורסות מראש. אבל השאלה היא באמת, איך והאם יש גם רגישות מבחינת האנשים שכותבים על אומנות בכל מיני רמות בעיתונים וגם בעוצרים, איך הם מבחינים בין הפעולה ובין הכותרת. ואני חושבת שהרבה פעמים כותבים יותר על משהו שהוא נשאר ברמת הכותרת ולא נכנסים האם הפעולה, נגיד אני יכולה להגיד בירושלים, יש מוזיאון על התפר, שהוא פעם אחרי פעם מציג תערוכות מאוד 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 כותרת, מאוד נוקבות מבחינת הכותרת, עם הרבה אומנים. אני בכל זאת רוצה לסכם, אנחנו, יש לנו פה איזו תוכנית אמנותית שצריכה להתקיים. אני רוצה להודות למשתתפים ולקהל, ובאמת
שאלות של, של האיגוד, אפשר להפנות לאיגוד, יש לאיגוד אתר, יש... יש כתב עת, יש את רז מלול שיכול לענות על שאלות על האיגוד. אז אנחנו עוברים עכשיו לתקלות בצער שקוראים בנחם מרקוביץ' ואחר כך הופעה של קרמה שימה. תודה רבה.